עובר כמעט לכל אורכו של גבול ישראל-מצרים. 100 מטרים קצרים מפרידים בין השטח הישראלי לקולות הירי ממצרים. ולא רק ירי. שיושב מולנו. ממש שומעים אותו, אני שמה אותו שר. תסתכלו את המרחבים, ולחשוב שצה"ל מאפשר לצבא מצרים להגיע 100 מטר מהגדר. 100 מטר זה הסוללה. כל הזמן. מטווחים, אומרים לנו שמטווחים אצל המצרים. תשאלי כל קצין בצבא, תשאלי אותו מי האיום של צבא מצרים, כולם יגידו לך, האיום הוא עם מדינת ישראל, אין להם עוד אויב שהם מתחמשים עבור. אחרי 7 באוקטובר, יש ביטחון? תראי, כשאת אומרת את זה ככה, אז לא.